אנחנו נמצאים בשעות גורליות עכשיו, שכלל חסידי ברסלב הוא כך בלחץ. כל החצי גוואלד ולא יודעים מה לעשות, כי אוטוטוט נעימים. צריך רחמי שמיים מרובים, שהשם רחם. כנראה שצריכים להגביר את הגעגועים עוד יותר, ולא לראות את זה כדבר מובן מאליו. שהשם עוזר, משגים כסף, הכל בסדר, ונוסעים, וכנראה שזה לא פשוט. אנחנו נמצאים בפרשת כי תצא למלחמה על אויביך. נתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. הגמרא אומרת שהפרשה הזו מדברת על מלחמת רשות. הכוונה היא ככה, כשעם ישראל נכנס לארץ ישראל, זה היה מלחמת מצווה. מלחמת מצווה, כולם יוצאים למלחמה. ובמלחמת רשות יש סדר אחר. נראה איך שרבינו מפרש את הפסוק. אז רבינו אומר כך, כשהולך לאדם שלא כסדר, זהו התנגדות הרצון. אני רוצה שיהיה כן הדבר, והדבר להפך, שלא כסדר. זה בחינת מלחמה. ככל מלחמה היא התנגדות הרצון, בחינת שלא כסדר. וזהו, כי תצא למלחמה, כשהולך לך שלא כסדר, היינו התנגדות הרצון. ונתנו השם אלוקיך בידיך, שיתבטל כל רצונות נגד רצונך, שילך לך כסדר, כרצונך, אי מתי? מתי זה יכול לקרות? קד ושבית שביו, שתהיה בבחינת מה? שתמשיך לך אלוקות, אביי במילו אלפין, זה בחינת מחשבה חשוב מה? מה הכוונה? שתקשר תמיד במחשבתך אלוקותו. וזהו, בשבית השביו, שתמשיך את המה, שזה השם השם, בתוך מחשבתך, שתקשר אלוקותו במחשבתך, כי כל דור שנמשך ממקום גבוה נקרא שבי, כמו שכתוב, עלית למרום, שבית השבי. על ידי זה התבטלו כל המלחמות, כל הרצונות נגד רצונך. הכל התבטא. וזה הסוד נרמז ביצ חיים, בספר שהארי הקדוש חיבר, ובכוונות של חודש אלו. אז אנחנו נמצאים בעיצומו של אלו. רבינו דורש מאיתנו משהו, מהרצון השם. הוא רוצה לחדד לנו את זה, וכל כך התרגלנו שלוקחים כסף ונוסעים לרבינו, וזה כל כך פשוט. אז יש מניעה של כסף, אם הבני הבית פחות או יותר הסתדרו כבר, והם יודעים ורוצים שייסו, אבל אנחנו אומרים, היצר יש לרשות, להגביר ניסיון, יש לו רשות. הולך כשלא כסדר, ומה עושים? זהו, יותר לקשור למחשבה את הרצון השם, יותר להגביר את הגעגועים, את הכיסופים, את ההכנה הפנימית, יותר לנסיעה. ודאי, ודאי. הכל התבטל, כל המניות וכל המלחמות התבטלו.
זה מה שחז"ל אומרים, כתצא למלחמה זה מדובר פה במלחמת הרשות. פשוט ככה, שיש רשות ליצר לנסות אותנו. נו. אבל אחרי הכל אסור לשכוח שזה רק ניסיון ולא מעבר לזה. ניסיון הפירוש שהם בכוח היצר להכריח אותנו על משהו. או לחייב אותנו על משהו, חלילה של כישלון. הוא יכול עם הדרכים שלו לאיים, לפתות, כל מה שניתן לו, כל מה שהוא מרשה לעצמו, אפילו שלא ניתן לו רשות. אבל צריכים לדעת איך לקבל את זה. אז היצא היא פשוט להמשיך את האלוקות בתוך המחשבה. פירוש שלו, פירוש הדבר שבן אדם צריך להתנהג בצורה הכי מיושבת ברגעים, עם הלחצים הנוכחיים, הכי מיושבת, הכי לנסות עם כל הכוח להירגע ולא לעבד את הכיוון המחשבה חלילה. בהמשך אנחנו רואים, התורה מדברת מכמה דברים, מה שעלול להיות כישלונות במלחמת רשות. והכישלונות האלו זה לא כישלון שאפשר להצביע על זה, זה כישלון. אבל התורה מגדירה את זה בתור כישלון. מה זה אומר? שבמלחמת רשות יכול, מלחמת רשות זה מצב של סכנה. ומה צריך? פשוט לשמור על המחשבה, שהמחשבה תלך בצורה בטוחה עם הקדוש ברוך הוא. לדעת מה, לקיים את רצון הצדיק, מה שהוא ביקש מאיתנו, מה שרצה מאיתנו. ואז אפשר להינצל. וזה שבן אדם צריך לדעת בעולם הזה, כל אחד בחזקת סכנה. הגמרא אומרת, כל הדרכים בחזקת סכנה. הדרך של העולם פשוט מסוכן, וכך צריך לדעת. מה יכול להיות הדבר הכי בטוח בתוך הסכנה? להיות בטוח בשם יתברך. לא לשכוח מהשם, לא לשכוח מעצמנו, שאנחנו בני אדם, ולא שום דבר לא יכניס אותנו לכזה מרבולת של לחץ. חשים מי יודע מה, וחייבים לעשות דברים בצורה חלילה לא מבוקרת. אין ספק שכל אחד צריך לשאת תפילה לקדוש ברוך הוא שירחם. פסוק בפרשה, וכי יהיה באיש חטא משפט מוות ואומת, ותלית אותו על עץ. מסופר על הארי הקדוש שהגיע לצפת, שהוא הכיר את רב משה קורדובירו, החזיק אותו בתור הרבי שלו אפילו, ו הסתלק. היורצייט שלו זה בחב ג' בתמוז. וזה היה הספד שהארי הקדוש אמר הפסוק הזה. לא פירש ולא ביאר, זה מה שהוא אמר. דרך אגב, כשה...
מה שקורדובירו הסתלק, אז הוא השאיר צוואה שמי שיראה עמוד הש הולך בלוויה, הוא יהיה היורש שלו, הוא יהיה הממשיך שלו. כשהתקיימה הלוויה, אף אחד לא ראה, אז כשאז החליטו, ואחרי קדיש שכנראה החליטו לקבור אותו באיזשהו מקום, והרי הקדוש היה שם, והוא אמר, לא, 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 לא פה, צריכים להמשיך הלאה, שאלו אותו, מה, למה? הוא אומר, כי עמוד אש עולה, ממשיך הלאה, אף אחד לא ראה את העמוד אש, רק הוא. אז כולם מבינו שהוא צריך להיות הממשיך של ה... של חד משה. אחר כך, הוא פירש את, את הפסוק בצורה כזו, וחיה ואיש חטא משפט מוות. חטא זה מלשון חיסרון. כן? כשיהיה ואיש, יהיה חיסרון של משפט מוות, לא יהיה לו משפט מוות. יהיה חסר ממנו משפט מוות. הכוונה היא ככה, הרי נגזר על כל העולם, וזה דרך העולם, שעוברים את החיים ומסתלקים מהעולם הזה. מאיזה סיבה? מהחטא של החטא, עץ הדעת. אז יש על כל אחד, יש את הגזירה הזו. אבל הרי הקדוש אמר כך, על צדיק כזה, על מקובל כזה, שהיה הכי שר... היה חסר המשפט מוות הזה. לא היה לו שום סיבה, שהרי הגמרא אומרת ככה, אין, אין, אין חטא, אין מיטה בלא חטא, ואין איסורים בלא אבון. הכוונה היא ככה, מההשתלשלות של העץ הדעת, הסתבך הבחירה שלנו, זאת אומרת, הגענו למצב כזה של בחירה, שהבן אדם, יש לו מלא כישלונות בחיים, יש לו מלא ניסיונות, בחלקם הוא מתגבר, בחלקם חלילה נכשל, ומנסה לעשות תשובה, וכל החיים יש את הבחירה הזו, והניסיון, עומדים בניסיון. אז הוא אומר ככה, כשיהיה באיש חטא משפט מוות, כשלא יהיה את העניין הזה של חטא, כמו מה שהגמרא אומרת, אין מיטה בלא חטא, אבל כשלא יהיה לו חטא, אז למה הוא מת? והוא מת, בכל זאת הוא מת, אז ותלית אותו על עץ, אז רק בגלל מהעץ הדעת, מהחטא של העץ הדעת, אז זה הסיבה שהוא הסתלק לעולם, מהעולם שלו. לא בגלל שהיה עוד איזשהו חטא. להבין את העיניים של הרי הקדוש, איך שהוא ראה על רבי משה קורדובירו, מי הוא, ולדעת ביחד עם זה את הגדולה של רבי משה קורדובירו. לדעת מי היו גדולי צפת. אנחנו זוכים להסתובב עלי אדמות, עלי אדמה שהם דרכו, ופה הם חיו. ופה הם למדו, פה הם אכלו, פה הם ישנו, פה עבדו את השם. איזה שחייה יש לנו. רבינו אומר עוד עניין, כי תבוא בקרם ריחה. הגמרא לומדת מזה שפועל יכול לאכול בזמן שהוא עובד. יכול לקחת משהו לאכול. תבוא בקרם רעך ואכלת ענבים כנפשך סובעך ואל כליך לא תיתן. אבל אל תשים בכלי בשביל לקחת הבית הזה, אין לך רשות. במקום אתה יכול לאכול משהו. אותו דבר יש מצווה של לא תחסום שור בדישו. שור בזמן שהוא דש את, את השדה, אסור לשים לו... לסגור לו את הפה,
שלא יוכל לאכול. זה איסור מהתורה. אותו דבר, פועל עובד אצל הבעל בית, מותר לו לאכול, בקרם, מותר לו לאכול משהו. אבל לא למלא את הכלים ולקחת מחוץ לשדה. רבינו מסביר את הפסוק באופן כללי על זה שבן אדם אוכל. בן אדם אוכל את הארוחות שלו. אז רבינו אומר ככה שהפסוק הזה מזהיר אותנו. ואכלת כנפשך וסובריך. תאכל כפי הסובה שלך. אבל אל כליך לא תיתן. אל תכניס בגוף יותר מהצורך. הרי בדרך כלל הבן אדם נגרר אחרי האוכל. אז רבינו מזהיר אותו ואומר לו, ברגע שאתה שם, הפירוש ככה, כשבן אדם אוכל מעבר לצורך שלו, מעבר לסביעה שלו, אז זה נקרא כאילו שהוא שם בכלי, הוא שם כמו שהוא שם בכלי, כמו שהגוף צריך את זה, אלא כאילו שהוא שם בכלי. כשהוא שם בכלי, אז רבינו אומר ככה, האוכל שאנחנו אוכלים נותן לנו חיות, וזה מה שמחיה את האוכל גם כן. זאת אומרת, האוכל מסכים שהוא יהיה נספק בגוף שלנו, וייתן לנו את החיות שאנחנו, המשך החיות שאנחנו צריכים, וככה הגוף מקבל את הבריאות, וגם האוכל מקבל את התיקון שלו. חלילה וחס, שאוכלים יותר, אז הגוף לא צריך את זה. ברגע שהגוף לא צריך את זה, אז מה עם האוכל? מאיפה האוכל מקבל את החיות? אז רבין אומר שהוא מתחיל למצוץ את החיות של הבן אדם, שהשם יצילנו. עד כדי כך הסכנה. אז להבין, חושבים שהאוכל זה בריא, אוכל בריא כמה שצריכים, אבל מעבר לזה זה פשוט סכנת נפש. זה בדיוק כמו שרבינו אומר, גם כן שמה, שחלילה בן אדם אוכל פרי שלא נתבשלה. מה הפירוש? פרי נמצא על העץ, כל הזמן יונק מהעץ, מהשורש, בשביל לקבל את הבשלות שלו. בן אדם תולש פרי באמצע הגידול שלו ואוכל את זה, ועדיין יש כוח לפרי, הכוח המשיכה הזו, שהוא רוצה להיות בשל, אז חלילה הוא מוצץ את החיים, החיות של הבן אדם, וזו סכנה גדולה, אומר רבינו. אז אותו דבר, אוכל מיותר, יש לה גם את ההגדרה הזו. שפשוט סכנה, צריכים לדעת. חשוב לדעת מזה. לפעמים בן אדם מרגיש כל מיני חולשות, מפה, משם, לא יודע למה ואיך. רק להזכיר, אוכל זה דבר שבן אדם נתקל בזה לפחות 3 פעמים ביום. רגיל. לא נגיד לפחות 2 ביום. חוץ מזה יש את ה... איך נגדיר את זה? לפני ארוחה ובין ארוחות. כל אחד עם הסדר שלו. רק לשים לב לזה. האוכל עשוי בשביל להבריא את הבן אדם, לא חלילה להזיק לו. ראיתי בספר חסד לאברהם. הוא שואל ככה, בן אדם, רואים אוכל, אם זה פירות, ירקות, לחם, דברים כאילו שיוצא, ממה זה יוצא? סך הכל מאדמה אחורה, כן? סך הכל האדמה, הדבר הכי גשמי בעולם. זה הדומם. הדומם נותן לו כוח. איך יכול להיות שהאדמה נותנת
פירות, עם צבע, עם טעם, ויטמינים. איך יכול להיות? זה בטח ש... שיש כוח לפרי להוציא מהאדמה כל מיני ניצוצות קודש. אז להבין, כשמסתכלים על פרי, זה דבר, ש... דבר ש... שהוא חי מכוח איזה ניצוץ של קדושה. ואיך הבן אדם מהיז לגשת ולאכול את זה, בגלל שהוא צריך להיות בריא, מי אומר שנתנו לו את זה? בשביל ש... מי אומר שיותר חשוב מהפרי? אלא מה? כשיהודי אוכל, על מנת לעבוד את השם, על מנת שבעזרת השם המאכל הזה יתעכל בו, יהיה חלק מעצמו, מעצמותו, שייתן לו כוח לעבוד את השם, זה בדיוק זה התכלית של הפרי ושל האוכל. אבל חלילה וחס שהמטרה הזו לנגד הבן אדם, מאיפה יש לו את הכוח לאכול? סתם ככה ניצוצות קודש. הכוונה היא שזה מה שצריך להיות הגישה שלנו באוכל. וכך היה נהוג, וכך כתוב בספרי קודש. לפני שאוכלים, אומרים, אין אני אוכל הנעת גופי, אלא בשביל שיהיה גופי בריא וחזק לעבודת השם יתברך. ככה צריך לקבל על עצמנו, להשתמש עם האוכל רק ככה, שיתן לנו כוח ובריאות, נמשיך לעבוד את השם. בסוף הפרשה יש לנו מלחמת עמלק. של סחירת מחיית עמלק. בפועל המצוות עשה דאורייתא זה פעם בשנה. למה פעם בשנה? כי פעם בשנה המוח זוכר, הזיכרון פועל. אז כל שנה יש לנו את אותו המצווה. עכשיו, למה הסמיכו את זה לפורים? כי בפורים כתוב שם, והימים האלו נזכרים ונעשים. זה נקרא נזכרים, שמזכרים את מלחמת עמלק. אחר כך נעשים, זה קריאת המגילה ומחיית המן. השנה, השנה הבאה בעזרת השם, תשעים פי א', זה שנה של 13 חודש, שנה מעוברת. פירושו, שמשנה שעברה שקראנו את זה, כבר יהיה 13 חודש ולא 12. אז כתוב בספרי קודש, שבזמן שקוראים את הפרשה בצורה סדירה, כמו השבת הזה, שנקרא פרשת כתצא, סחירת מחיית עמלק, אז צריכים לכוון, להכניס את זה בראש, שיש את המצווה הזו. אני מתכוון לומר, ביחס למה שדובר מקודם, העניין של ולכל יחלו תיתן. אנחנו נמצאים בכזו שגרה של אוכל כל הזמן, והיו צריכים לשבץ את המאמר של רבינו במשהו שיזכיר לנו לפני האוכל, שאוכל זה בשביל שנבריא ויהיה לנו כוח, לא בשביל אוכל. כי אין ספק שהנפש הבעמית שלנו רוצה אוכל, כמו הבעל חי בחוץ, גם כן רוצה אוכל. אבל הוא עם התפקיד שלו, ואנחנו עם התפקיד שלנו. לזכור טוב, טוב. אז אין ספק שהבריאות שלנו יהיה במקום, ונתייצף כמו שצריך, והראש יהיה כמו שצריך. לא יהיה ממולא במותרות, כמו שרבינו אומר, מה שזה גורם, שמטשטש את המוח חלילה.
בעצם המצווה של זכירת מחיית עמלק, ידוע שעיקר המצווה זה לגברים, לאנשים. כי פה מדובר פשוט במלחמה, תמחה את זכר עמלק, לצאת למלחמה, ודרכן של נשים, לא, הם לא יוצאים למלחמה. אז המצווה נתונה לגברים. צריכים לדעת, להכיר את זה. אז יש כמו שיש הרבה מצוות, שנשים צדקניות מהדרות לקיים את זה, זה דבר טוב. העניין של עמלק זה גם כן, בעצם, כתוב בתורה זכור את אשר עשה לך עמלק. זה, יש כמה סחירות שמצוות עשה דאורייתא גם כן, שאנחנו זוכרים, שאנחנו צריכים לזכור. ומבחינת המצווה עצמה, זה פעם בשנה, שעד אז הזיכרון עוד קולט ועובד. אבל יש הנהגה טובה, כמו שכתוב בהרבה סידורים, יש כמה סחירות, כמו זכרות עם השבת לקדשו, לא רק בשבת לזכור את השבת, אבל זכור, דרוש יום יום זכור. כל זה אנחנו אומרים, היום יום ראשון, היום יום שני בשבת, יום שלישי בשבת, קושרים את זה לשבת בשביל לזכור את זכירת השבת. אותו דבר פה, העניין של עמלק, זה הרי, איך אומרים, כל רגע ורגע, בשחבך ובקומך. אף פעם לא עוזב אותנו עמלק, וכרוך אחרינו, כמו שכתוב פה. ויזנב בך כל המחשלים אחריך, תמיד כרוך אחר עם ישראל. המצווה הזו היא מצווה שכל רגע ורגע שבן אדם גובר על עמלק, מקיים את המצווה של תמחה את זכר עמלק. וזה בסופו של דבר זה תכלית הסחירה, שאנחנו נזכור, שאנחנו צריכים להיאבק איתו ונאבקים איתו עם כל הכוח והרצון לגבור עליו ולמחות אותו. לא לחשוב עכשיו, אין לי כוח, מחר, מחרתיים, פעם אחרת. אלא בכל רגע ורגע אפשר לקיים את המצווה. עכשיו, השמיעת הפרשה הזו, זה נתון לאנשים, אבל מחיית עמלק בפועל, מה שהולך אצל כל אחד ואחד, מה שצריך לגבור על עמלק, זה אין ספק שזה מצוות עשה דאורייתא, שמוטל על כל אחד ואחד, על אנשים, על נשים, על גדולים, על קטנים. עם הכוח הזה, בן אדם צריך להסתובב ולהרגיש שיש לו כל רגע מצוות מחיית עמלק, ברגע שיש לו ניסיון, מיד, תקף מיד להיזכר, בוא נקיים את מצוות מחיית עמלק, דאורייתא. זה הדבר מצווה כזה שכל רגע ורגע אפשר לקיים אותה. ואשרי האיש, אשרי הגבר, על יצרו גובר, יודע לכבוש את היצר, אבל להיגרר אחריו. ונחזור להתחלה, השעות האלו, הימים האלו, אנשי שלומנו מחכים לרחמי שמיים, ואין ספק שמוטל על כל אחד ואחד הרבה להתפלל, הרבה להתחזק בזה. ולבקש מהשם שיומתק מעלינו מה שצריך להתמתק, כי הדבר בוודאי יתמתק, ואשרי אלו שיהיה להם חלק במיתוק הזה, שהתפילות שלהם יהיו נכללות בקמפיין של כל התפילות של אנשי שלומנו, של עם ישראל. השם יהיה בעזרנו, שנזכה למה שצריך לזכות. דרך אגב, הפרשה שלנו מתחילה
במלחמת רשות, כן, ונגמרת במלחמת מצווה. מלחמת מצווה, כולם חייבים בזה, כולם עושים את זה. איך כתוב, אפילו חתן מחופתו יוצא ללחום עם עמלק. בדרך כלל חתן מתחתן, אז שנה שלמה אסור לו לצאת לצבא, אסור לו לצאת לכל דבר. אבל במלחמת מצווה, כולם מצווים על זה, וזה המלחמת מצווה. המלא, על עמלק הזה שכרוך אחרינו. הרי בפועל לא שייך היום של לקיים את זה, כי אנחנו לא יודעים מי זה עמלק. אחרי שסנחריב בלבל את כל העולם, אי אפשר להצביע על אף אחד שהוא עמלק, על איזה גוי ששייך לקיים את המצווה. אז היום המצווה היא הרבה יותר זמינה לנו, והרבה יותר התמודדות עם זה. ועל כל זה אנחנו מצווים. לקיים אותה במלחמת מצווה הזו, שכל אחד ואחד מצווה על זה. ובעזרת השם, לרצות השם דרכי איש, גם אויביו להשלים איתו, הפירוש המלאק הזה, שגם ישלים עם הדרך של עבודת השם שלנו. וזו הדרישה מכל אחד ואחד שיגיע לזה. ובוודאי, בוודאי, הקדוש ברוך הוא לא נותן לבן אדם ניסיון אם הוא לא יכול. הקדוש ברוך הוא ברא את עמלק אחרי הכל. אפילו שכתוב שהקדוש ברוך הוא התחרט על זה שהוא ברא את היצר. על כמה דברים כתוב שהקדוש ברוך הוא התחרט? על זה שברא את ישמעאל, על זה שברא את היצר. הקדוש ברוך הוא לא ידע מזה. אבל על מנת כן הקדוש ברוך הוא ברא אותו, שהוא התחרט. פירוש הדבר, לדעת לנו, אנשים שמסתובבים בעולם הזה, לדעת עד כמה הם סנועים לשם יתברך. השם יתברך ברא אותם מאיזושהי סיבה. הקדוש ברוך אומר, גוואלד, אני מתחרט. מה זה אומר? לדעת כמה שהם סנועים לשם יתברך. אז אנחנו צריכים לאהוב אותם. אז בטח שאנחנו צריכים להרחיק אותם. ולהבין איזה נחת רוח עושים לשם יתברך, ברגע שמן אדם גובר על איזושהי מחשבה לא רצויה, על איזה דיבור שבא לו לומר ומתאפק ולא אומר את זה, על איזה מעשה חדילה שלא רצוי, רק מה שהעמלק מפתה אותו וגובר על זה, איזה נחת רוח השם יתברך יש לזה, ואז באמת מתגלה את החרטה של השם יתברך, שאומר, אני מתחרט שבראתי אותה. הקדוש ברוך הוא מתמלא בנחת שהיהודי מבין לגבור עליו. ובסופו של דבר, הרי הם יעלמו מהעולם. מה שישאר זה רק הניצחונות של האיש הישראלי, שעוד פעם התגבר על יצרו, עוד פעם חשב על יוצרו, למלא לנחת רוח. השם יהיה בעזרין, השם כל זה יהיה לנחת רוח, לשם יתברך. יחיש לנו את הגאולה, יאמר לצורותינו די, שלא נעמוד בפני ניסיונות קשים, ושיהיה לנו את הרגיעה, בכל מצב ומצב חלילה, לא לאבד את הראש, להתחזק בשמחה, להתחזק בריכוז נכון, מבקש מהשם, תן לי את היישוב הדעת הנכונה, מה יש לי לעשות ברגע הזה. ובוודאי, ודאי השם ישמע בכל תפילותינו. וישלח לנו את הכי טוב, שנה טובה, מבורכת, מכתובה וחתימה טובה. וכשאני אומר את זה, אני מתכוון עוד על השנה הזו. אנחנו צריכים עוד המתקות גדולות בשנה הזו, ושיהיה שנה טובה לשנה הזו, ושנה הבאה עוד יותר טוב, בעזרת השם.